חדשות ספורט יום חמישי, 21 בינואר. אתמול מכבי תל אביב הפסידה בהיכל הספורט ביד אליהו 82-92 לקזאן הרוסית. לקזאן הרוסית הרבה לקלוע שחקן מכבי תל אביב לשעבר לנגפורד עם 30 נקודות. למכבי תל אביב הרבה לקלוע במשחק דבן סמית עם 20 נקודות. גם הפועל ירושלים הפסידה אתמול ביורו קאפ, וזה כבר הפסדה השלישי ברציפות ביורו קאפ בשלב הנוכחי, ולכן קטנים מאוד סיכוייה של הפועל ירושלים לעלות לשלב הבא ביורו קאפ. הפועל ירושלים הפסידה אתמול בצרפת לשטרסבורג הצרפתית 75-71. להפועל ירושלים הרבה לקלוע במשחק רולנד 20 נקודות. יורוליג. הערב בשעה 9:45 שידור בחמש ליב. ריאל מדריד מול ברצלונה. כדורגל גביע המלך הספרדי. אתמול במשחק הראשון מבין שניים ברבע גמר גביע המלך הספרדי הפסידה אתלטיק בלבאו בביתה 1-2 לברצלונה. את הגומלין תארח ברצלונה, הגומלין יהיה באמצע השבוע הקרוב. לברצלונה כבשו נאמר ומוניר אל חדידי. טניס. הישג ענק לדודי סלע, וכל הכבוד לו, הוא יעפיל לסיבוב השלישי של אליפות אוסטרליה. בהצלחה לדודי סלע. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.